מכאן אליי, אז סליחה רק רגע, אוקיי. אז אני התחלתי את הסרטון. זוכרים את הפרק הראשון שהיה? אני מצטער עליו בגלל כל הרעש של המשחק, בגלל שלא שמעו אותי, וכן, אני הרסתי, הייתי חייב להרוס את הכל. אוקיי, אז בניתי עיר חדשה, אח שלי פה לידי. בניתי דירה כאילו במיליון, זו מין וילה כזאתי, אבל אני בהתחלה חשבתי לעשות אותם ככה, אבל אני הגבעתי אותם לשתי קומות. אני אראה לכם מה עשיתי. הרצפה דווקא אתה יכול להוריד, לא? לא. אוקיי. אז שמתי פה עלים. מה שיש מתחת לעלים זה גלוסטון. עשיתי כזה דבר. שמתי ככה וככה, ואז כאילו זה מהיר, ואז שמתי עוד שתי שכבות של עץ. האמת היא, זה לא כל כך מהיר, אתה יודע. אז זה מה שעשיתי. אוקיי. אני מצטער אם אתם לא שומעים כל כך את המשחק, אבל נראה לי עשיתי פה מדרגות. מצטער אם יש רעש. שמתי גלוסטון בתקרה. ואני מצטער, עכשיו אני הולך לעשות את זה בכל הבתים, אז אני עוצר רק. רגע, שנייה, יש עוד משהו. בינתיים זה הווילות. אני הייתי צריך לעשות פה עוד מנורות בצדדים, בצד הזה של הכביש, כי עכשיו למשל לא רואים כלום. רגע, אני הולך לישון. אולי יהיה לי אור. אז בקיצור, מה שאני הולך לעשות בפרק הזה, זה אני אבנה את כל הווילות. אני אראה לכם אותם, כמובן. יש לנו גם בריכה ומקפיצות, ובריכה אחרת עשינו גם ג'לי שקופץ, אז אפשר לקפוץ בתוך הבריכה. אוקיי, אז ויש לנו גם פה סופרמרקט, אם מישהו מעוניין. אוקיי, אני בטעות עשיתי צ'יטים למשחק, ואז אני לא יכול להתחבר, אז כל הסאבים שלי לא יוכלו להיכנס, ויוטיוברים, אז אני אצטרך לשנות את זה. אז עשיתי פה מקפיצה כזאתי. בתוך המים עשיתי סליים. אני לא יודע, אני חושב שזה לא נחוץ. כי נו. אני חושב שזה לא נחוץ, כי זה כאילו גבוה כזה, אתם מבינים אותי? אז יש סיכוי שאני אשנה את זה. ויש לו גם מקפצות מאחור. יש לי גם את הבריכה הזאת שזה בלי סליים בתוך הבריכה. את זה, את זאת. יש לנו גם מקפצות. ואותו דבר הבריכה השנייה. שיש שם עוד בתים. נכון. רק שהם קטנים. אלה מקפצות. זה נראה כאילו טרמפולינה כזאת. אוקיי, אז ואנחנו נראה לכם עכשיו. אני אראה לכם את העיר. יש לנו פארק וסופרמרקט גם. הסרטון הזה יהיה בערך 10 דקות, לא שם, אני יודע. אז זאתי מין גינה שעשיתי. עשיתי פה כאילו מין מקום כזה סודי, שאני הולך לשים, רגע. איפה זה? קח את זה. כאילו לשים פה, כאן. לשים פה. לשים פה שלט, ולכתוב על השלט שבור את הבלוק. באנגלית, אני לא יודע. ואז אתה שובר את זה, וכאילו אז אתה לוחץ על הלבר, ואז מה שקורה זה אתה נכנס למערה, ויש לך פה דיימונד וטורץ', ואתה כדי לסגור, יש לך פה כאילו כמעט כל מה שאתה צריך, וכדי לסגור את זה, אני צריך לסגור פה עם הלבר, אבל אז מה שקורה זה שאני לא יודע להשתמש בלבר הזה. טוב, אז בקיצור זה מה שיש. אני אראה לכם מה עוד עשיתי. עשיתי פה מין פארק. שנייה. עשיתי מין פארק כזה, שרשמתי דה פארק. ספסלים, עצים, אתם יודעים כאילו.
פה אני עשיתי מין סופרמרקט. אני צריך להוציא את הוויג'רים, כי אתם יודעים, הם לא... אני צריך פשוט לעשות קופות ולרשום כאן לשים את הכסף. ויש לנו פה תיבות שבה יש לנו בשר. אני עוד לא שמתי בתיבות האלה כלום. אני צריך הרבה חברים שיעזרו לנו לשים. כן, אבל בינתיים מה שאנחנו נשים זה בשר, אוכל, דיימונד, גלוסטון, כל מיני דברים אתם יודעים. והשילום הוא, מה שמשלמים בו זה או בדיימונד, או באיירון, או בגולד. גלוסטון אפשר? לא. פה עשיתי בריכה אולימפית כזאת לעיר. אז מי שרוצה לבוא יכול לבקר. כן, אני... רק צריך שתכנסו לשרת. כן. תכף שיגמר הסרטון אנחנו נגיד איך קוראים לשרת ואז תוכלו להיכנס כאילו. בינתיים לא יכולים להיכנס, what the fuck, איך באת לפה? בינתיים אנחנו לא נגיד, אנחנו נעשה עוד סרטון שבו עשינו כבר את הכל ונגיד איך נקרא לשרת, כי בינתיים אם אתם תכנסו זה סתם, כי לא עשינו כמעט כלום. פה זה הגן חיות. יש פה אוכל שאפשר להאכיל את החיות כן, אני שמתי פה, עשיתי כביש כזה. אני חושבת שעשיתי מתאים יותר צמר, כי לא רציתי לעשות את זה מהחומר, איפה זה? מזה. זה צמר. לא, מזה. מקול. שים רגע את הג'לי האדום. הנה, הסתכלו את הקול. רגע. אני לא יודע אם אתם רואים, אבל הקול אני לא חושבת שהוא יותר מתאים. הצמר השחור יותר מתחבר. אבל רגע, שים רגע את הג'לי האדום הזה. לא הג'לי האדום, זה רדסטון. לא, זה הג'לי הזה. רדסטון. תשים רגע. למה? אני רוצה שתשים רגע. רגע. אח שלי פשוט לא תעשה מזה כמו מקפצה לראות אם זה קופץ, אני יודע. לא. אני אומר לך, זה רדסטון. זה לא מקפיץ. חשבתי שזה מקפיץ, כי זה היה ליד הג'לי. אוקיי, אז מה שנעשה בפרק היום זה אני אעשה את הווילות. נגביה אותם כאילו. כן, אני אעשה את כולם אותו דבר. עד שאתה תסיים אני אעשה כמה סיבובים באופניים. לא מעניין אותי. זה יחזור. אז עכשיו, רגע, אני עושה משהו. אני מצטער. מייל. היי. אז זה מה שאנחנו הולכים לעשות היום. ואני אחזור אליכם שאני אסיים. אוקיי חברים, אז נראה לי ששם אני סיימתי. ובינתיים זה נראה לי שזה מה שהולך להיות. בפרק הבא, פרק 3, אתם תרשמו לי בתגובות מה אתם רוצים שאני אעשה. ואם לא תרשמו ולא יוצא, כי נראה לי שאני אעשה אותו היום, כי אני פנוי ועוד כמה ימים נגמר החופש הגדול, מתחיל בית ספר. אז תודה שצפיתם, תנו לייק וסאב, אז תודה וביי.